מוצפים במחשבות שליליות, שש דרכים, שש, שיכול לעזור לכם קצת להתרחק מהמחשבות האלה. דרך ראשונה היא השכה, אתם כבר יודעים את זה, אם אנחנו חושבים על משהו אחר, בעיקר אם אנחנו מחשבים משהו בראש, אז מה שמפריע לנו קצת קטן. עשיתם משהו טוב והתקדמתם קצת איתו, צריך להגיד לעצמכם כל הכבוד, לעודד את עצמכם על כל דבר קטן שאתם מתקדמים איתו. הדרך הכי טובה לדעתי היא כמובן הומור, לצחוק כמה שאפשר, גם על המצב וגם על מה שקורה לנו וגם על המחשבות. טוב, צריך להזכיר גם לעצמנו שזה טבעי, זה לזכור שזה נורמלי, טבעי ואנושי, לחשוב מחשבות שליליות בזמן הזה, ואז המחשבה טיפה טיפה יותר קטנה. הדמיון יכול להיות כוח חזק שמפיל אותנו, וכוח חזק שמעצים אותנו. לדמיין דברים טובים, סיטואציות טובות שקרו או יקרו, כדי לעזור להזיז את המחשבות השליליות, וכמובן, אדם, קרוב, חבר שאתם אוהבים, ספרו, דברו איתו, כדי להקטין קצת את עוצמת המחשבה. הבטחתי שש, אבל יש שבע. הדרך הטובה ביותר לעשות את זה, זה לקחת דרך שאתם מכירים, שכבר טובה לכם ועובדת לכם, ולהמשיך לעשות אותה אפילו יותר חזק מהרגיל.